שלום לכולם, היי, מה שלומכם? כאן שוב יואב, אנחנו פה בדטרויט, בשכונה שנקראת מורנינג סייד. באנו לבדוק בית נוסף לפליפ. זה הבית בכתובת 4666 טרי מייל. שכונה מאוד מאוד יפה, בתים של בתי בריק. מה שטוב בשכונה הזאת, שאנחנו מכירים אותה מאוד מאוד טוב, עשינו בו כבר מעל 20 עסקאות בשכונה. באותו רחוב בטרי מייל יש לנו כרגע שתי בתים שהעלינו למחירה ונמכרו מאוד מאוד מהר. יש לנו כאן עוד שתי בתים שנמצאים בתהליך של שיפוץ, ועוד בית אחד שרכשנו בשבוע שעבר. יש לנו עוד בית ברחוב מקביל, ברחוב קורוויל, שמכרנו אותו ממש לאחרונה, ואנחנו מכירים ומתמקדים בשכונה הזאת. אנחנו עובדים גם עם הלנד בנק כאן בדטרויט, קונים מהבנק הזה נכסים שהם רכשו אותם, ובעצם אנחנו מכירים מאוד טוב את האזור הזה. אז זה בית, אתם יכולים לראות, זה בית של 1850 סקוואר. אנחנו יכולים לראות שהגג חדש, קנה פה מישהו את הבית הזה, החליף חלונות, התחיל לעשות כאן שיפוץ ומשום מעצר באמצע. באנו לבדוק את זה עכשיו עם ההולסיילר שמטפל בעסקה. אז זה הבית, אני אכנס רגע פנימה, נראה מה הוא עשה, מה עשו כבר ואיך אנחנו בעצם מסתכלים על עסקה. קודם כל, הדבר הכי חשוב זה שאנחנו מכירים באמת השכונה, עשינו פה הרבה מאוד עסקאות ואנחנו יודעים בדיוק מה היה המחיר שנוכל למכור אותו. זה המטבח, כמו שאתם רואים, התחילו לעשות, בעצם עשו דמו לכל הבית. כמה יש פה עבודה דרייוול רצינית שצריך לעשות, למרות שחלק ממנה כבר עשו, לחדש את רצפת העץ. בעצם כשאנחנו באים לבדוק בית כזה, אנחנו כבר פחות או יותר יודעים את המחירים שלנו, כמה יעלה להשלים את הדרייוול, כמה יעלה לחדש את הרצפה. זה מה שנקרא total rehab. כמובן שאנחנו צריכים לעשות פה מטבח חדש, לעשות דמו למטבח הישן, תיקוני דרייוול, קרמיקה על הרצפה, בקספלש במטבח. יש מצב שאנחנו נפתח את הקיר הזה, או שנעשה ממנו סוג של חצי קיר פתוח לכיוון הדיינינג רום. זה הסלון, יכולים לראות שהחלונות חדשים. יש פה את כל עבודות העץ שנשמרו, זה מאוד מאוד חשוב, אנשים מאוד אוהבים את זה, שנוכל לחדש את עבודות העץ, כמו שאתם רואים. זה נותן מראה מאוד מאוד יפה לבית. הכל זה עץ מקורי שנבנה עם הבית בשנות ה-40. אני עולה פה לקומה השנייה, זה בית שהוא בעצם שלושה חדרי שינה. מה שעשינו בבתים דומים בשכונה, הוספנו פה אמבטיה בחדר ההורים, זה חדר שינה אחד. יכולים לראות שעשו פה תיקוני דרייוול, התחילו לצבוע ועצרו באמצע. זה חדר שני, גם כאן נראה דלתות חדשות, אמבטיה, עשו לה דמו. מה שאנחנו נעשה כאן, אנחנו נעשה דמו לכל הקרמיקה, נגמור את הדמו, נעשה קרמיקה, כמובן דרייוול חדש, נתקין אמבטיה חדשה. יכולים לראות שפה כבר עשו, אתם רואים את הצינורות, זה צינורות חדשים שנקראים פקס. כאן היא הווניטי, חלון חדש, וזה יחידת ההורים. כמו שאתם רואים, מה שאנחנו עשינו פה בבתים הקודמים בשכונה, בפינה הזאת, בנינו חדר מקלחת, פתחנו פה את הקיר והגדלנו פה, ובעצם השתמשנו בצנרת של האמבטיה לצנרת של יחידת ההורים, והפכנו את זה במקום שלושה חדרי שינה רגילים עם אמבטיה אחת, לשלושה חדרי שינה עם שתי אמבטיות. יש פה גם יציאה למרפסת. זה המרפסת, ואתם יכולים לראות את הגראז' שכמובן צריך ליישר אותו. זו עבודה לא פשוטה בלשון המעטה. כמו שאמרתי,
ברחוב הזה כבר מכרנו כמה וכמה בתים, ובשכונה קרוב ל-20 בתים מכרנו, כך שאנחנו מכירים מאוד מאוד טוב את השכונה. אנחנו יודעים להגיד כמה יעלה השיפוץ, בכמה ימכר הבית, המחירים כאן בשכונה עולים כל שנה. הבתים הראשונים מאז שהתחלנו עלו כבר ב-30%. אז זה הפרויקט, מאוד מעניין, אני מאוד אוהב את הבתים האלה. כרגע מבקשים על הבית הזה סכום מסוים, אנחנו חושבים שזה הרבה כמובן. אנחנו ננסה להוריד את הסלר, לעשות האינספקשן שלנו, לבדוק פאונדיישן, לבדוק דברים מהותיים, גג, ולהחליט איך אנחנו מתקדמים הלאה. אז זה הכל. אם יש שאלות, אפשר בבקשה לשאול.